איזה מזג אוויר יפה. הגיע הזמן לעשות טיול קצר בפארק של כלבים. בואו נראה. ראש העיר הבטיח לנו לפני חצי שנה שהוא מטפל בפארק לקראת חורף. מאמינים לו, נכון? אבל בכל מקרה אני לא לקחתי את הכלב שלי. בואו נבדוק. גם לא לקחתי נעליים חדשות, מצאתי משהו ישן. אתם תראו למה עכשיו. בואו נראה ביחד. כן, הכל יפה, כמו שהוא הבטיח. כיסוי מאספלט. יפה, זה אספלט שלנו, נכון? כן, זה אספלט. בואו נראה איך כלב הולך את זה. אוי, איזה יופי, איזה כיף. יפה מאוד. הופה, יופי, איזה יופי של טיול. כן, כן, זה בדיוק מה שהוא הבטיח. יפה, יפה מאוד. והוא גם הבטיח לנו להחליף מכשירים. מכשירים לשים... הופה! אוי! אוי, אוי, אוי. סליחה, לא ציפיתי. אפילו אני לא ציפיתי. יש פה מכשירים, ממש יופי של מכשירים. בנויים בדיוק לכלבים מיוחדים. כנראה שכלב שלו, יש לו רגליים מצד אחד יותר קצרות. כן, כן, זה כלב מיוחד פה, זה בכלל. כן, יפה. בוא נראה בהמשך. יפה מאוד, ממש יפה מאוד. כן. בסדר, ככה נראה לי רגל אחרי טיול. טוב שיש לו שלולית, יש פה שלולית, אני יכול לנקות את הרגל.